את קולו של החזן הצבאי של צה"ל, שי אבומסון, סגן אלוף שי אבומסון, אתם ודאי זוכרים מהטקסים הממלכתיים הרבים שהוא ליווה, אבל בקטע הבא תשמעו אותו שר בחובה אחר לגמרי, כמתנדב במדה, שפינה קשישה וניסה להקל ולו במעט על הכאב שלה. היא חשבה שהיא קיבלה פרמדיק, אבל זה היה 2 for 1. הנה. שי אבומסון, שלום. שלום וברכה, עופר. מה? איך זה מתחיל? מה קורה שם? תשמע, בין הטקסים הממלכתיים וההופעות וחתונות, רק חזרתי מחתונה מחוץ לארץ, אני משתדל לפנות זמן קצת גם למשהו ככה לנפש. היה לי חלום, חלום ילדות להיות רופא, כנראה בגלגול הזה זה לא יהיה. אז יצאתי לקורס... אתה פשוט תשאיר למטופלים שלך, אני לא בטוח שזה מה שהם צריכים בחדר הלם. זה בא על הדרך. מגן דוד אדום, הצטרפתי אליהם, אני נמצא עכשיו כרגע בקורס נהגי אמבולנס, אולי גם בהמשך קורס פרמדיקים, אני מכוון גבוה. ואז אתה מפנה את האישה המקסימה הזו, אישה מבוגרת. האישה המקסימה הזו פיניתי, ואיזו פרוצדורה שעשיתי לפני כן, והרגשתי צורך לגעת בה, לתת לה קצת מזור מעבר לטיפול הרפואי שאנחנו נותנים, במגן דוד אדום, והיא דוברת רוסית. אז התחלתי לשיר ביידיש, שיר ביידיש. ביידיש היא מבינה. והאישה, שהיא מעט דימנטית, אורו עיניה. וזה היה כל כך מרגש גם אותי וגם את הצוות האטן שהייתי בו, גם צילמו מיד, וזה קטע מרגש שככה נשאר כמזכרת. אני חייב להגיד שאני מגיע לתוך האירועים האלה, אנחנו במסכות כמובן, אבל אנשים פה ושם מזהים. ואז מתחיל להיות איזשהו שיח. אז הם לא בטוחים, הם סבלו מכאב בטן, או שיש איזה רגע של בלבול גם, כחלק מתופעות הלוואי שהם סובלים מהם. והמשפחה יוצרת איתך קשר אחרי זה, כי הסרטון הזה אף ברשתות החברתיות. ריגשת, באמת ריגשת. הייתי שלא ציפיתי. אנחנו מדי פעם, ככה, במגן דוד אדום, מנסים לחזור חזרה לבית החולים ולראות מה מצבו של המטופל שטיפלנו בו, אבל זה לא משהו שקורה כל הזמן. במקרה בדרך פה לאולפן, קיבלתי טלפון מחברה של הנכדה, של הגברת הנחמדה הנפלאה הזאת, שאמרה לי שהם נורא נורא התרגשו בכלל בכל הקהילה הרוסית, כי המשפחה של ככה דוברי רוסית, היה להם מאוד, מאוד מרגש. בוא נשמע עוד פעם את הצילים, אותך, בזמן נסיעה, פינוי לבית חולים, שר. נהדר. שי אברמסון, נראה אותך מעט לעט, נקווה שלא באמבולנס, רק בתקסים הרשמיים. שנזכה להציל חיים. אמן, אמן. תודה, שי. תודה, תודה. תודה שהגעת אלינו. תודה רבה.